כמעט לא מופעות, אתה מזיז אותי, אני מתעבר. היא קומיקאית מדהימה. איפה עלה הבוקר? ואנחנו הצלמנו לפני 20 שנה, הצלמנו לפני 20 שנה, והנה אנחנו חוזרים על זה. אוי, איזה יופי המניפה, מה לך על יפן? בולבולים יפנים ומניפות יפניות. עלה יפני, שאחד רואה פעם מופע של יפני, זוכר את הבדיחה הזאת? שהוא מוציא היפני את הזין ומרסק, שם שלושה פקנים ושובר אותם עם הזין. טוב, ההוא לא יכול לשכוח את המופע, 40 שנה אחרי זה הוא אומר לאשתו, אני חייב לראות את המופע הזה, עוד פעם נוסעים ליפן. רואים את היפני, רק אותו מופע רק בקום מגוזי פקן, הוא שם מגוזי קוקוס. שובר אותו עם הזין, אז הוא בא אליו אחרי זה, הוא אומר לו, תקשיב, אני לא מאמין, לפני 40 שנה ראיתי אותך עם פקנים, עכשיו גם את הזקן ב-40 שנה, אתה שובר מגוזי קוקוס, הוא אומר לו, ראייה, ראייה. איך הייתי אומר לי? עשה הוונטילטור חזק מדי. כן, שיהיה. תרימי רגע אותו קצת. זה נפלא, קצת איתי אותו אליי. לא לזוז. יותר כזה, את צורחת. זה גדול.